Babcar. סיימנו הערכת מצב וביקור בקריית שמונה. אני חושב שמדהים לראות כאן כבאים מוסרי נפש, שוטרים שנמצאים כאן 24/7. ועכשיו התפקיד של צה"ל זה פשוט להשמיד את החיזבאללה. לא יכול להיות שחבל ארץ שלנו מתווכים אותו, פוגעים בו, אנשים כאן מתפנים. לא יכול להיות מצב שיהיה שקט בלבנון. הם שורפים כאן, צריך לשרוף את כל מעוזי החיזבאללה, להשמיד אותם. מלחמה.